Luxe Elektro. יושבים לי על האוטו ומצטלמים. בואו נראה מה קורה פה עכשיו. זה מה שקורה שאנשים יושבים על האוטו. יצאתי מהאולם ומישהו נשען לי על האוטו. הנה לך. מה נשמע? הכל טוב? כן. למה אתם נשענים על האוטו שלו שלכם? מה אתם בורחים? אני לא אעשה לכם כלום, ילדים, הכל טוב. אנשים יושבים לי על האוטו ומצטלמים, תראו משהו. Don't touch my car, please. Don't touch my car, honey. Don't touch my car, man. So I won't come inside the car and they touch my car, so... Bye bye! הולך עוד פעם, חוזר לאוטו. מישהי יושבת לי על האוטו, אז הנה לך. אין לי מושג מה הם עושים עם האוטו, אבל בואו נעשה את זה. חברים, לא לימדו אתכם לא לגעת ברכב שלא שלכם? יכול להיות שזה הרכב החדש של עודד שריקי? וואו, מעניין. איזה יופי. מדהים. Touch my car, please. Hey honey, don't touch my car, please.